שלום חברים, כאן פנאסטה גיימס, והיום אנחנו הולכים להתחיל סדרה חדשה על פיפא 15 ועל שחקן חדש שאני הכנתי, ואני מקווה מאוד שתהנו מהסדרה הזאת. אנחנו הולכים להתחיל לצלם, וכפי שאתם רואים אני במיורקה, כי אתם יודעים, זו קבוצה חלשה ובליגה השנייה הספרדית, ורציתי להיות בליגה הספרדית, והנה אני כאן. ונראה לי, כנראה אני הולך להשאלה, הם הולכים לשלוח אותי להשאלה כי אני רק 65 אוברול, וריאל מדריד ארסנל קנתה את בנזמה. נדאג לאיזה קבוצה, יאללה אני אלך אליה. אין לי מושג אפילו מי זה את הקבוצה הזאת, אבל אני מקווה שהיא טובה. היא נמצאת בליגה הסעדית השנייה, זה מצוין, כי רציתי לה בליגה הסעדית השנייה. ולמה אנחנו 22? אוקיי, הנה אנחנו הולכים לשחק בבית נגד לאס פלמאס, מצוין. מקווה מאוד שנוכל לפרק לאס פלמאס. משחקים 4-2-2-2. ודרך אגב, הקומנטרי נעים, שזה כאילו השם, כאילו הכינוי שכולם מכירים אותי, זה The Angel, המלאך. אני לא יודע למה קראתי לעצמי ככה, אבל שיהיה, מה זה משנה? ולמה אני כל כך גבוה? פאק. אוי, כמעט סוף. וואו וואו וואו, מה הם עושים? מה הם עושים? ג'ונתן ויארה! וואו, אוף, זה היה קרוב. איזה גם אגרסיבי. איזה שער! אנחנו מוצאים את לאס פלמאס, זאת הקבוצה שהשנה עלתה ליגה. היי, כמעט הצלחתי למצוא את הפריצה פנימה. אני לא מאמין, כמעט הצלחתי למצוא את השער. היי, כמעט, אנחנו משחקים מאוד יפה. אש, אה, זה לא פאול, מה פאול? בוא נראה את זה, אי אפשר לראות את זה, אז בוא. מה עשיתי? מה קראתי סאו? אוף, למה הייתי צריך את הדבר הזה עכשיו? טוב, אני רואה את המתפרץ, אוי ואבוי, הוא פספס אחד על אחד מול השוער. וואו, זה לא היה שווה את הצער הזה. היה מתפרץ טוב, אני נתתי לו שליחה מעולה והוא לא הזכיר. אני לא מאמין, יאללה הוא עושה יותר מדי מהר. למה אליי? למה? טוב, זה היה פסחה, ניסיתי למסור למישהו אחר, אבל יצא לי עליו.
Άλλα κανσό πανώ. Εδώ έφυγε, εδώ έφυγε, εδώ έφυγε. Ανοίγω, λόγω, ελάβω, λόγω, ελάβω, λάμα, ελάβω, δεν με παίρνει. Ανοίγω, φίλο, λόγω, ασύχτη, λόγω. Ε, σλίχα, τόου, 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 τόου. Όχι, μαζί να φέρω. Ωραία, δεν θα σκαφά. Ai, que mata. Passa, né? Dá, essa passa. אוי לא, 2-1. 2-1. טוב, תודה לכם שצפיתם, אנחנו עשינו רק משחק אחד, אבל למי אכפת? ניצחנו במשחק וזה מה שחשוב, אני הייתי שחקן, כאילו שחקן הכי טוב במגרש. וטוב, תודה שצפיתם, להתראה בפרק הבא.